מר שקט, סיפור לילה טוב, מאת ריקי זקן. כל לילה, בשעה עגולה, מגיע לחדרי, מר שקט, הנפלא. והוא אינו יודע לדבר, אז איך זה שבכל זאת הוא מספר, הוא מספר. נע לו בנחת בחדר, משכיח כל דבר אחר. מר שקט, מגיע לחדר, נגמר יום נפלא, היה יום מעורר. הערב ירד על החדר, מר שקט כאן, הכל בסדר. אין חושך אמיתי, רק אורות קטנים, עוצמים עיניים. ונרדמים. רק אורות קטנים מתחבאים ומציצים, אורות קטנים מצייצים. ומר שקט נע לו בנחת בחדר, בין צלליות מטייל, ואני מביט בו במיטתי מתגלגל. מתגלגל ימינה, ומר שקט צץ שם. מתגלגל שמאלה, והנה מר שקט, גם שם. שואף ונושף, מר שקט עייף, את ראשי מלטף. והוא אינו יודע לדבר, אז איך זה שבכל זאת? הוא מספר, הוא מספר. נע לו בנחת בחדר, משכיח כל דבר אחר. אין חושך אמיתי, רק אורות קטנים, עוצמים עיניים ונרדמים. לילה טוב. היום בו נעלמו המילים, כתבה ריקי זקן. זה היה יום רגיל, לא חם מדי, לא קר, ובחוץ מקרית ומקר, ואינם אומרים דבר, לא שלום, לא מה נשמע, כך ביום רגיל שקע העולם בדממה. כולם מחייכים, מסתובבים בדרכים, ואיך יכולתי להבין מה טוב לו, מה לה, ואף אחד אינו אומר מילה. נאחזתי בשתיקתי, גם אני הבנתי בין צלילים, הגיע היום בו נעלמו המילים. נעלמו המילים מן העולם, כעת שותקים כולם, ממשיכים בשקט, במלאכתם. נעלמו המילים מהעולם, נעלמו המילים, אך הצהוב של השמש התחזק, הצהוב של השמש כעת מרתק. כל אחד מבין אותה אחרת, מבין אותה אחרת. בשקט נעלמו המילים, אך את כולם כעת השמש מעניינת. וכולם מנסים להקשיב מה היא אומרת. האם היא אומרת? כל אחד מבין אחרת. בשקט. כי כשנעלמות המילים, מתחזקים הצבעים, ואפשר לשמוע את השמש אומרת בלי מילים. נעלמו המילים,
נותר רק צחוק שאפשר לשמוע מרחוק. אפשר לשמוע את הכחול, את הירוק. היום בו נעלמו המילים והותירו צלילים, במקור ציפורים שתקו החברים. עין טובה רואה חבר טוב, לב רגיש מרגיש, חלום מתגשם בתום. בלי מילים נותר רק צחוק שאפשר לשמוע מרחוק. רום פגש את משי, כתבה ריקי זקן. כשרום פגש את משי, הם המריאו יחד בענן דמיון משותף. משי אפה, רום אף. והנה חד קרן שמשי המציאה, בא והופיע. הביא מעט שלג סביבו, ומשי התקרבה ללטף את גבו. רום בינתיים גלגל כדורי שלג אחת ושתיים בשתי ידיים, ורום המציא אריה עם כנפיים, השלג נמס בעצלתיים, נותרה רק צפת לבנה, טריה. כשרום פגש את משי, הוא רחב על אריה עם כנפיים, ומשי רחבה על חד קרן. הם ליקקו כצפת מתוקה בין האצבעות, טיפסו על סולמות, והמציאו בעולם עוד מספר ארצות. כמו ארץ תות בננה וארץ השטויות. ומארץ אל ארץ הם מגיעים תוך דקה, ובכל הארצות מלקקים עוד קצפת מתוקה. כשרום פגש את משי, המציאו להם חד קרן ואריה עם כנפיים, את ארץ הארסלים עם שירת העלים. וכאשר רום ומשי זקוקים למנוחה, אז שם בנחת חד קרן ואריה עם כנפיים אומרים: כעת עוצמים עיניים, בארסל מתנדנדים, נומינום נומינים, נרדמים הקטנטנים. סליחה גדולה, כתבה ריקי זקן. רום אוהב סמיכה גדולה ומסובלת, לא סמיכי קטנה ומקרבלת. סמיכה גדולה, ללה, זה נפלא.
כי אם פתאום תופיע ותחליט להישאר, אפשר שם יחד להסתתר. ואפילו אם תגיע חברה לבקר, יהיה מקום גם לה, כי השמיכה גדולה. שמיכה גדולה ללה, זה נפלא. לא אין על זה ויכוח, לא תוכל להיכנס, אף רוח. שמיכה גדולה, זה כיף, תמיד אפשר להצטרף. נבנה בית אם נרצה, ואת הבית נחסה בתוך שמיכה גדולה. לחישת הירח, כתבה ריקי זקן. שו שו שו, תחלי שו שו. שו שו שו, רק תלחשו. שו שו שו, אל תחששו. ורק ירח, צץ לבן כרח, בודק, לא חושש, האם אתה לוחש? לחשן לוחש ירח, בחלון, לישון, הזמן לישון. שו שו שו, תחלי שו שו. שו שו שו, רק תלחשו. לחשן לוחש ירח, טוב טוב, לילה טוב. Thank you.